אני מאוד מתרגש. בוא נגיד, היום בבית ספר לא יכולתי להתרכז בכלל. באמת מרפק, אם זה פיזית או נפשית, באמת אני מרגיש הבדל. אם לא הייתי הרבה זמן באיזה פעילות או איזה מחנה, אני מרגיש כאילו סוג של אני כאילו צמא לזה, בא לי עוד פעם, כי כשזה קורה כמו עכשיו, אני כאילו ממש מתרגש, כי אני שמח, אני יודע שזה יעשה לי טוב. רציתי להגיד תודה, כי רציתי לומר שמתחילת שנה הייתה לי תקופה מאוד קשה, הייתי מאושפז כבר איזה 3 חודשים וזה היה מאוד מאוד קשה, והיה גם אפילו איזה רגע שכבר חשבו הרופאים שזהו. בינתיים עד עכשיו במקום שושיים נראה לי הדבר הכי אדיר שעשיתי בשנים האחרונות.